בעידן המודרני ניצבים כולנו, הילדים והמחנכים, לפני פיתויים רבים. פיתויים שאיתם צריכה מערכת החינוך להתמודד. בירושלים, בבית המלמדים, מפתחים שיטה חדשה, לימוד משנה בשטף. בן זומא אומר, איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמד השכלתי. כן, אני רואה שהטייפ עובד, כתבתי את זה על הלוח, עכשיו אני יכול להציג את עצמי יותר בניחותא. קוראים לי הרב אהרון, מספיק לי, ואני בעצם, אני מלמד, זה העבודה שלי. אני מלמד, אבל אני מלמד שאינו אוהב ללמד. אני מנסה ללמד כמה שפחות. אולי אחת הבעיות שלנו היום, שאנחנו מנסים ללמד, ומה שאני מנסה לעשות זה ליצור מוטיבציה אצל הילדים ולתת להם את חדוות התגלית. קשה מאוד היום להתחרות עם כל הדברים שמתחרים על ליבו של הילד. והנה כשהם שרים עם תנועות ידיים וגזירה והדבקה והצגות ודפי יצירה, אני חושב שילדים נהנים, אני חושב שהמורים רוצים שילדים יהנו, אני חושב שהמורים רוצים להקנות ערכים לילדים, רוצים להקנות חומר אותנטי, אמיתי, של תורה, של ערכים. המיוחד בשיטה הזאת שהיא מפעילה את הילדים, המורה הוא לא דומיננטי, הם לא לומדים רק מהמורה, הם לומדים, הם שרים, הם יוזמים דברים בעצמם, חלק מהתנועות הם תנועות שהילדים יוזמים בעצמם, והם פועלים במשך כל השיעור. תסתכלו על מה הוא מציג, תסתכלו טוב. קודם כל הילדים זוכרים יותר טוב, זוכרים פשוט יותר טוב את המשניות, וזה כבר יתרון. ודבר שני, ברגע שהילד אוהב את השיטה, אז למורה יותר קל ללמד, ילדים מחכים לשיעור הזה. אני חושבת שזו הייתה דוגמה מאוד טובה עכשיו, שזה לא כיתה ישירה שלי, ובכל זאת הילדים מאוד שיתפו פעולה, מאוד רצו להשתתף, זה שהם מציגים, הם חווים את המשנה ממש מבפנים, הם חלק מהמשנה, חלק מהדמויות שמשחקות, מככבות במשנה, וזה דבר שמושך אותם, והם משתפים פעולה עם כל אחד. כמו שהיום מדברים על ריבוי אינטליגנציות, יש ילדים שלומדים דרך הגזירה והדבקה, דרך אצבעות בעצם. יש ילדים שלומדים דרך התנועות ידיים, יש ילדים שלומדים דרך הקשב, דרך העיניים, דרך הטקסט. את הכל נמצא בתוכנית שלנו, וזה מאפשר להרבה מאוד ילדים, לקשת רחבה מאוד של ילדים וגם של מורים, להיעזר בחומר שלנו. ואני בעצם, גם החידות שלי, גם התנועות ידיים, כל מה שאני עושה זה כדי לתת לילדים את הכלים לגלות את המשנה ולהסביר לי את המשנה, והם נהנים מזה, הם מכבדים את עצמם יותר, הם מרגישים שהם גילו את המשנה, הם יסבירו לי. איזה חכם? יופי. טוב, אני מבקש עכשיו להדביק סקנים, הבאתם סקנים, תחפשו בתיק שלכם, בכיס שלכם, תדביקו סקנים. אני עכשיו רוצה להציג את המשנה עם תנועות ידיים, ותשימו לב לתנועות ידיים. למה? בגלל שהחידה הראשונה שאני עומד לשאול, חידה בתנועה. נראה אם אתם בכלל תבינו את החידה בתנועה. מוכנים? בן זומא אומר, איזה הוא חכם, מותר לשיר. הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מלמד השכלתי. התחלתם לשיר עוד פעם אחת. בן זומא אומר. המודולרית של השיטה נותנת למורה או למורה למצוא את החלק שלו, את הדרך להתקשר. אני עכשיו... אין ספק שבהתחלה מורים חוששים. היה לי פעם מורה, בחור ישיבה, בלי רקע בהוראה, אבל הוא החליט לנסות את ידו בשדה החינוך, והוא ביקש ממני את החומר, אבל הוא הודיע לי שהוא לא שר איתה. לא שר איתה. אז מה אתה רוצה ממני? איך אני יכול לעזור לך? לא, הוא נותן שיעורי בית לילדים.
כל ילד מקבל קלטת שיעורי בית שיבואו מוכנים לשיעור, והילדים היו צריכים להאזין בבית, וככה כל המשפחה שמעה וידעה, והוא עסק רק בחומר, בתוכן. ובסיום השנה, לא השיעור שלו, אלא מסיבת סיום של הכיתה, המחנכת בחרה בחומר שהוא לימד בחוג שהוא העביר. זאת אומרת, זה היה מאוד מוצלח. הוא פשוט, הוא תפר את החליפה לפי המידות שלו. הוא הגיש, הכוח שלו זה לא לשיר, אבל הוא מצא מספיק דברים, היצירה, הגזירה, הדבקה, התנועות ידיים, ההצגות. הוא מצא מספיק עניין. אני זוכר מורה אחת שהייתה מרובעת לדעתי. היא אפילו התקשתה לדבר על יצירה, פגשתי אותה לאחר שנים בהשתלמות שעברתי. והיא פלקטים היא הביאה, והיא כמעט העבירה את ההשתלמות. המורה הזאת, שלא האמנתי בה, אבל היא מצאה את מקומה, והיא תרמה תרומה חשובה מאוד. יש לנו מערכת של חיזוקים חיוביים, השירה, התנועה, מחיקת הלוח, כל הדברים האלו גורמים לתחושה נעימה, אבל אין בהם תוכן. זה לא אומר למורה מה ללמד, וזה קצת מטיל אחריות על המורה, אבל זה גם נותן לה הרבה מאוד חופש תמרון. יש משניות שאני עוסק במבנה, שאלה, תשובה, הוכחה, אפשר גם לעשות בדברים ערכיים למדי. במבנה הזה, במקום חידה, אז אני יכול לשאול איזה הוכחה מלומד מכל אדם, האם אנחנו יכולים גם ללמוד מהפושע הזה שמוכר סמים, והנושא הוא נושא של תוכן, האם ללמוד גם מהרשע. אילו מידות, אילו תכונות יש לי ילד חכם? בבקשה, כן, מה את אומרת? משכיל. הוא משכיל. איזה ציונים הוא מקבל? להיות. האם יש ילד אחד פה בכיתה שיכול להעיד על עצמו שהוא פעם בחיים שלו למד מאח קטן, אחות קטנה? אני למדתי מאחי אתמול! באמת? בן כמה אח שלך? אחי בן 6. לא התביישת ללמוד ממנו? לא, אתמול גם שאלתי את אח שלי איפה גודל האורז, ולא ידעתי, אז הוא אמר לי בשדות מוצפים במים. בן כמה אח שלך? בן 7. לא התביישת ללמוד ממנו? סימן שהבנות פה אוהבות חוכמה. אנחנו בכלל בכיתה לומדים אחד מהשני. לא מתביישים? לא. עכשיו כל הילדים שעכשיו דיברו שכל כך אוהבים חוכמה. אוהבים חוכמה, כולם מתבקשים עכשיו לעמוד לדקה. כולם עומדים לדקה. בעצם כל אחד שלמד פעם בחיים שלו ממי שצריך ממנו מתבקש לעמוד. אני עכשיו רוצה לדעת איך בן זומא, איך הוא קורא לילדים שעכשיו עומדים? איך הוא קורא לילדים שלמדו שצריך? מה? לא, אתם עשיתם את הילד הקטן למלמדים שלכם. מי שהופך את הקטן ממנו למלמד שלו, בן זומא נותן לו מחמאה גדולה. חכם! אני חושב שכל קושי נותן גם הזדמנות להפוך את זה לחידה, להפוך את זה לאתגר. ההבדל בין קושי לאתגר, אולי זה בחיוך של המורה, אולי זה בשירה, אולי זה בתנועה, אולי זה בחווייתיות שיש בשיעור. אוי ואבוי, שכחתי לצייר להר סיני את הכיפה, אני מבקש סליחה. כן, זה מה שילדים הסבירו, ככה אתם הסברתם לי. משה קיבל תורה מהר סיני, קם הר סיני בוקר אחד, הרכיב את המשקפיים, שם לו כיפה לראש ומסר את התורה. יש הרבה דברים קשים ומסובכים, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, דלגים על מילים, ויהושע לזקנים, מה יהושע עשה לזקנים, מה זה הוא מסרה? בעזרת התנועות ידיים, אני מאפשר לילדים לגלות שיש פה תהליך של 40 שנה של למידה, של העברת התורה ממשה ליהושע. לקח לו 40 שנה, כן בבקשה, איך הוא מסר את התורה? לימד אותה. זה חשוב. יש ילדים שחושבים שככה,
מוסרים את התורה. ככה מוסרים שק של תפוחי אדמה. אפשר להגיע לדברים מאוד קשים, למימד של זמן. ילד בכיתה א' לא יודע אם יהודה המכבי היה לפני או אחרי משה רבנו, לפני או אחרי בן גוריון. אז אנחנו מעמידים את משה ואת יהושע ואת הזקן. משה קיבל תורה בסיני. תסביר, רגע. יהושע. אני חייב להפסיק. ומשה הולך, כבר לא איתנו, ואני בוכה, והגענו לעידן של יהושע. משה, אתה כבר מסרת את התורה. משה, אתה הולך מפה. תחזור למקום, משה, אתה כבר לא פה איתנו. מי עכשיו ילמד תורה? יהושע! נכון, ברוך השם, יש לנו את יהושע. ואחרי כן יהושע איננו. ולבסוף, הנביאים באנשי כנסת הגדולה, כל אחד בזמנו ייוולד. והוא קם ומתרומם. מי נולד עכשיו? הנביאים! ברוך השם, הנביאים יכולים לקום, סוף סוף נולדתם, ואנחנו יכולים להמשיך. אני חושב שזה נותן תחושה של זמן, של תקופות חולפות לילדים. אני שואל, חידה, מחכה לשמוע תשובה. אם התשובה היא נכונה, אני עושה לכם מגעים. אחרי המחיקה אני מחכה לשמוע שירה. כל המבנה של השיעור שלנו, אנחנו שרים את המשנה, שירה, לאחר השירה אני שואל חידה, ואחרי החידה אני מחכה לתשובה, ואחרי התשובה אני מבצע מחיקה, ושוב אני חוזר לשירה, חוזר חלילה עד שאנחנו מוחקים את הכל. אני חושב שיש מבנה, ילדים יודעים למה לצפות, הילדים רואים את ההתקדמות שלהם, הם רואים את הכוכבים או את התווים על הלוח, הם רואים שהמשנה, שהכל נמחק, ומרגישים שהם מתקדמים לקראת החיזוקים החיוביים. לתנועות הידיים יש הרבה תפקידים, זה מחיה את השיעור. כל ילד פעיל בזה, כל ילד מחפש להצטיין בזה, אולי אמרה תזמין אותו להציג את זה בפני הכיתה. זה נותן לנו גם כן אפשרות לתרגם את המשנה בצורה על-מילולית. הילדים מבינים מהתנועות ידיים שמביאים מקור. התנועות ידיים יכולים גם כן לסייע בכל מיני חידות. אני שוכח תנועה והילדים אומרים, שכחתי את ספר תהילים, שכחתי להביא את המקור הקדום מספר תהילים שמהווה הוכחה לדברי בן זומא דרך תנועות הידיים. כן, בבקשה, מה שכחת? מה שכחת? ומה שכחת? בסוף ככה שנאמר. יש למישהו עיניים טובות? איזה ספר שכחתי לך? תהילים! אני זוכר שיעור אחד שעברתי באיזשהו בית ספר. בסוף השיעור המנהל פנה אליי והצביע על ילד, ואמר לי שהילד הזה, זה שהצביע, זה שהציג, זה ששר, תנועות ידיים, הכל, הילד הזה משגע את כל בית הספר. כל בית הספר על גלגלים בגללו. הילד הזה לא מוצא את מקומו. ואצלנו, הודות לתנועות ידיים, הודות לשירה, הודות לתנועה, הודות ליצירה, הילד מצא את עצמו, לא רק בתוך בית הספר, אלא בתוך עצמו הוא הרגיש טוב. זה מאוד משמח אותי. בכיתה א' זה כבר רץ. עוד לפני שילדים יודעים בכלל לקרוא ולכתוב, הם הרי מדקלמים כל מיני פרסומות שהם שומעים ברדיו. אז למה לא שילמדו משנה? ואנחנו בעזרת ציורים פשוטים, אינני יודע לצייר, אבל אני מכניס משהו בתוך משבצת. והילדים מכירים בזה שיש יחידה לשונית בשם מילה. כל משבצת מילה. אם אני מצליח לצייר שם משהו, זה רווח נקי. אם לא, גם טוב. ואני גם לילדים בכיתה א' יכול לעשות להם כוכבים או אוהבים, והם מרגישים את הסיבוק ואת החיזוק החיובי. וילדים בכיתה א' גם נורא אוהבים
את ההצגות, ואת השירה, ואת התנועות. בכיתה א' שזמן הקשב של הילד מאוד מוגבל, 10 דקות, רבע שעה. אז דפי יצירה יכולים לסייע לי לגוון את השיעור, למקם את תשומת ליבו של הילד על מה שקורה. אני יכול לתת משימה לילד לחפש את משה שעלה להר ולצבוע אותו בצבע מסוים, ואחר כך לחפש את מי שהכניס את בני ישראל לארץ ישראל, ואז בובת האצבע של יהושע ליד יריחו נגיד, והבא אחריו, הילד צובע כל דבר, נותן משימות מוגדרות, והילדים צובעים את זה. הילדים מחכים לדפי יצירה, הם מאוד אוהבים להכניס את עצמם בדפי יצירה ולצבוע ולגזור ולצאת עם היצירה שלהם. יש מורה אחת שסיפרה לי על ילדה אחת שפנתה אליי, ילדה נכשלת מאוד, חלשה מאוד, והילדה הזאת פנתה למורה וסיפרה למורה, אני לא מבינה מה שאת מלמדת בשיעורים, את מסבירה דברים, המשנה היא קשה, אבל ברגע שאני חותכת ואני גוזרת ואני מדביקה וצובעת ואני מושכת ויוצא לי דפי היצירה, אז אני מתחילה להבין. קשה לבחור דבר אחד מתוך השיטה הזאת ולהגיד הייתי הולכת מזה. אי אפשר לוותר על השירה, אי אפשר לוותר על התנועה, על החידות, על השאלות, על שיתוף הפעולה של הילדים ועל הפתעה בסוף העבודה בכיף כמו שהם עושים את זה עכשיו. כך שאני חושבת שכל הגישה וכל השיטה וכל מה שראינו היום בשיעור זה יוצא מן הכלל. פעם ראשונה אנחנו לומדים על המשנה עם הרב ואני אוהבת לשיר וכיף שהוא נתן לנו גם דפי עבודה. בדרך כלל אין שיעורים כאלה בבית הספר ואני לא חושבת שכל כיתה זכתה לעשות שיעור כזה לעשות כזה כיף. זה שיעור שיש בו המון פעילויות, גם חידות, גם שירה, גם דפי עבודה, וזה יופי של פעילות.